שבעה באוגוסט 2005. בנימין נתניהו מתפטר מהממשלה ברגע האמת לפני ביצוע ההתנתקות. ואז הולך ומוקם בסיס טרור אסלאמי. אנחנו עומדים לעזוב את פילדלפיה, זו כנראה החלטה שתתקבל מחר. אנחנו מדברים אפילו על מסירת נמל, נמל ים, לפלסטינים, שיהיה פרוץ לספינות הטרור, שיביאו נשק שיכול להגיע לאשקלון ולאשדוד. אתם מקליטים אותי, אז טוב, שיהיה על הרקורד, כי אני באמת מוטרד מזה. ועכשיו מדברים על איזה רעיון עיוון, לתת להם תחמושת, לתת להם רובים. זה פשוט לא יאומן, אני רואה את כל זה. לזהות כבר ב-2005 את מה שכולנו נבין ב-2009, זה נתניהו. אני לא מוכן להיות שותף למהלך שמסכן את הביטחון, שמפלג את העם. יש דרך להשיג שלום, זה לא בדרך הזאת, היא נכשלה כבר. היא עומדת להיכשל שוב. אני לא יכול להיות שותף כזה. להגיד את האמת, גם כשזה לא פופולרי, זאת מנהיגות, זה נתניהו.